שלום לכם, האם תהפוך עתלית לעצמאית? מיד נדון בשאלה הזאת במסגרת הרעיון היומי, שיתוף פעולה בין עדשה מקומית לאתר חייפו. שלום למשה בן סימון, דובר מטה המאבק של תושבי עתלית. שלום אמיר, תודה על האירוח. בכיף. אנחנו מדברים פה על ברקזיט מקומי ישראלי בזעיר אנפין, אבל הפוך. זאת אומרת, לא בריטניה רוצה להתנתק מהאיחוד האירופי, האיחוד האירופי, מועצה אזורית חוף הכרמל, רוצה להיפטר מעתלית. למה? תראה, הסיבה הרשמית היא פיננסית. ראש המועצה טוען ראש המועצה ומשרד הפנים טוענים שב-2025 הרשות תהיה גירעונית, ושהספינה טובעת, אז זורקים את הבן החורג עתלית מהסיפון. למה אתם בן חורג? תראה, אנחנו 18 שנה תחת המועצה. עד היום אנחנו מוגדרים כאגף במועצה, יש לזה משמעויות, אנחנו לא יישוב מן המניין. מנהלים אותנו כמו אגף. נזכיר לצופים שפעם עתלית הייתה מועצה מקומית לכל דבר ועניין. פשטה את הרגל ב-2004, צורפה לחוף הכרמל. חוף הכרמל ראתה כי טוב, יש המון עתודות נדלן, למה לא בוא ניקח. ואנחנו 18 שנה, אגף במועצה שמנהל אותנו ראש אגף. אמנם נתנו לו טייטל נחמד מנכ"ל היישוב, אבל זה ראש אגף לכל עניין ודבר, עם 5 עובדים. איך זה משפיע עליכם, התושבים? תראה, עד היום נוהלנו בשלט רחוק, סוג של תינוק בפעוטון. מודיעים לנו מעכשיו לעכשיו שאנחנו רוצים להיפרד תוך שנה. אין לנו הכנסות, רק כדי להבין את המספרים, שוב ברמה שלנו צריך בערך 90 מיליון שקלים להתנהל. אנחנו יודעים לייצר 25 מיליון שקלים מארנונה, לא פיתחו עסקים, אין לנו כמעט ארנונה מעסקים. הכסף שאתם, תושבי עתלית, משלמים, הולכים לאיזה אמבטיה של המועצה האזורית, אבל... אני קורא לזה חשבונות באים הנסתרים. יש חשבונות פיתוח, היטלי השבחה, מיסים, שנכנס מהבום הנדלני שעתלית חובה. אבל זה לא חוזר אליכם. לא, אז המועצה טוענת בכל מיני הסברים כאלו ואחרים, בחלוקה של 60-40, 40-60, לא נכנס. ביקשנו שנה את המידע כדי להבין מה הושקע בעתלית. חופש המידע, מבקר המדינה, אנחנו לקראת עתירה בבית משפט, לא נותנים את המידע. עכשיו, לי ברור למה. כי אם נפתח את הנתונים, את האקסל המפורסם, אנחנו נראה שעתלית, רוב כספה, הושקע במועצה במקום ביישוב עצמו. אוקיי, עכשיו עוד פעם, אני שואל, איך זה משפיע עליכם? אין לכם בתי ספר, אין גני ילדים, אין מדרכות? תראה, אנחנו במצוקה נוראית של בתי ספר. כך דוגמה שבוע שעבר, קיבלנו מייל מהמועצה, שבגלל שיש מצוקה של גנים, יעשו הגרלה, לא טוב לילדים. אז זאת אומרת שאני קם מחר בבוקר, והבת שלי שנמצאת בגן בסוף הרחוב, יכול להיות שישלחו אותה לשכונה אחרת. בתי ספר, אתה נכנס לבית ספר לגלי עתלית, זה קרוונים, ונגמר המקום לקרוונים, סגרו מסדרונות של כיתות. החטיבות ביניהם, אנחנו נשענים על כפר גלים, אז הילדים נוסעים בהסעות. מחר ניפרד, הילדים שלנו יתושבי חוץ, נצטרך לשלם כסף. אין לנו מבנה ציבור. אנחנו, המבנה ציבור היחיד שלנו זה מקום קטן ונחמד טורקיז, מאכלס 100 אנשים. אני מזכיר לך שאסיף, אחד הספות הבחירות שלו, ראש המועצה האזורית אסיף, הבטיח שיהיה לנו מבנה ציבור, יהיה לנו אולמות ספורט, יהיה לנו בנקים, יהיה לנו תשתיות. תשמע, אני עכשיו הגעתי אליך, כמעט עשיתי פנצ'ר. בורות בכביש, טרום גשם, זה פשוט מחריד. אבל מה קרה להבטחות? הוא הבטיח להפוך את עתלית לבירה של המועצה האזורית חוף הכרמל. הבטחות לחוד, מעשים לחוד. מתגלה לנו שההיפרדות זה לא הברקה של רגע. אנחנו משיחות עם משרד הפנים הבדנו, שעובדים על המהלך הזה לא מעט זמן. עכשיו, אתה יודע, מאחורי הגב שלכם. כן, עכשיו, מאחורי הגב בצורה גסה, אתה יודע, יושב הוועד שלנו אצל הממונה פאיס חן, הממונה של משרד הפנים מחוז צפון, והם מבינים שהמהלך הזה כבר נרקם חודשים, אם לא שנה וחצי אחורה. אף אחד לא טרח להרים טלפון ליו"ר הוועד של עתלית ולהגיד, שמע, אנחנו מדברים על היפרדות, בוא תשב על השולחן, מנחיתים את זה על המועצה, ואתמול, אני לא יודע אם נתקלתם, אתמול פוצצנו סיפור ענק במדיה. התגלה שבישיבה שהמליאת המועצה הצביעה על ההיפרדות, הוצג להם סקר, ש-51% מתושבי עתלית, מתושבי המועצה, בעד ההיפרדות. הפלא ופלא, חקרנו את הנושא, התגלה שהסקר זויף. פנינו לחברה לגיאוטוגרפיה, ויצאה הודעה רשמית, שהנתונים שהחברה העבירה למועצה, זה לא הנתונים שרואים בסקר. זאת אומרת, רוב התושבים לא רוצים היפרדות? זה 43%. יצא שזה 43% לא, פשוט את התושבים שאמרו לא יודעים, הורידו כדי לעלות את החלק היחסי של כולם. בישיבה הזאת ישב הממונה על מחוז הפנים, אותו בחור פאיס חנה, הוא ישב שם והציגו לו את הסקר, ואתה רואה בפרוטוקול הדיון שהוא מתייחס לסקר, בקולו. כביכול שיש רוב. אף אחד לא אמר לו שעבדו עליו. אגב, עתלית צמחה מאוד בשנים האחרונות, נכון? כמעט תכפילה את מספר תושבים. נכון, בשנים האחרונות אנחנו עומדים על ממוצע של 1,100 תושבים לשנה. בום נדלני מטורף, גידול, בום נדלני מטורף, המון משפחות, 2-3 ילדים. הלחץ על הגנים ובתי ספר הוא עצום. אין לנו מוסדות אז ציבור. אז למה אתם בעצם לא רוצים גם להיפרד? אנחנו רוצים להיפרד. ואמרנו את זה בצורה מאוד ברורה להסיף.
לראש המועצה, אבל כל המומחים שגם הוא לקח וגם אנחנו לקחנו, הראו שכדי שהעתלית תהיה עצמאית, צריך לבנות בו תהליך מסודר שהמינימום שלו, אמיר, בין 7-10 שנים. אי אפשר ביום אחד. עכשיו, אם ראש המועצה היה בא ואומר, נעשה את זה תהליך ארוך, הרי ברור לכם בבחירות של 2023, היינו נותנים להמשיך את העבודה. הוא רוצה תוך שנה. עכשיו, אנשים שואלים, למה אתה ממהר תוך שנה? אז אני אענה לכם מה התשובה. הוא לא רוצה שהעתלית תגיע לבחירות של 2023, ותתאחד, רחמנה ליצלן, עם קיסריה ויישוב אחר. ששם יש גם בעיות דומות. נכון, ואני אומר לך שקיסריה כבר יושבים על הגדר ומחכים למועמד המשותף. קיסריה ועתלית נפגשים ביחד עם מועמד משותף. אסיף לא היה ראש מועצה. ברור. תוך שנה היפרדות, זה אומר שאנחנו עוברים לוועדה קרואה. ועדה קרואה יושב בן אדם, מנהל אותנו באקסל. לא מנהל, זה לא ראש עיר, זה אין שם דמוקרטיה, אין ועד, אין כלום. יושב בן אדם, מקבל החלטות. מה עושה ועדה קרואה? ממקסם הכנסות. כל דבר שיהיה, הוא ימכור. ומה עוד יכול להיות סיבה לכך שהוא מתנגד? שהוא רוצה את זה מהר, סליחה? אחד הסיבות שאנחנו היום יודעים להגיד, ב-2019 אושרה תוכנית המתאר של עתלית. היא דיברה על 13,000 תושבים עם גידול מקסימלי ל-18. אממה, המועצה, באישור משרד הפנים, מכרו שטחים לכמעט 30,000 איש. זאת אומרת, אם כולם מממשים עכשיו, יש לך יישוב של 30,000 איש. יש לך יישוב של 30,000 איש. ואתם לא ערוכים לזה, רחוק מזה. עשינו עבודת פרוגרמה לגבי מבנה ציבור. עבודת הפרוגרמה הראתה שהתשתיות הציבוריות של עתלית היום יכולות לשרת 5,000 תושבים. אנחנו היום 11, אמיר. יהיו פה 30, זה קריסה. עכשיו, אנחנו מדברים על יישוב שהיום, כ-11,000 תושבים, תראה, אני עושה עבודה מקצועית, אני לא מגיע להתראיין סתם. אני הלכתי, הסתכלתי על קדימה צורן, שיישוב שדומה לעתלית. היישוב הזה מתנהל בתקציב 90 מיליון שקל, ואם התברים זה 148 מיליון שקל. אבל בוא נשאר ב-90. אם אני יודע לייצר היום 25, עם מענקי איזום הגעתי ל-30, איפה ה-60 מיליון שקל? עכשיו, ברור לנו מאיפה יגיע הכסף, הוא יגיע מהמועצה, היא צריך להתחלק איתנו. המועצה לא סיפרה לחוף הכרמל את האמת, כי אני בטוח שאם אתה עושה את האמת, גם חברי המליאה לא מצביעים, כי למה? תקציב של המועצה הוא 300 מיליון שקל. אנחנו שליש מהמועצה, זה אומר 100 מיליון שקל הולך אלינו, יש לו צובב את זה מכל המנועי צמיחה שהם עשו על חשבוננו, אנחנו צריכים את הכסף. כל ההכנסות שלהם, שליש מהם, ייכנס אלינו. זאת אומרת, שתושבי החוף הכרמל, שחלקם בצורה מוזרה תומכים בהיפרדות, הולכים להידפק פיננסית. טוב, אנחנו כמובן נמשיך לעקוב, ביקשנו גם מאסיף ראש המועצה. הוא לא יגיע, הוא אף פעם לא מגיע. לא קיבלנו את התגובה, אבל הבטיחו לנו שיגיע בהזדמנות אחרת. לא, הוא לא מגיע לאימות. לא מגיע לאימות. ואנחנו מקווים לארח אותו פה כדי לשמוע את תגובתו. תודה רבה לך, תודה סימון. תודה רבה גם לכם, יהיה פה מחר בעוד ראיון במסגרת שיתוף הפעולה בין הנדשה המקומית לתחי פה ב7 בערב, להתראות.